תודה רבה שחזרתם אלינו. מתחילת המלחמה, עמותת חיבורים בחקלאות גייסה את כל המשאבים שלה לטובת הצלת החקלאות וסיוע לחקלאים שנקלעו למצוקה קשה. איתנו באולפן נמצא אורי שושן, מנכ"ל העמותה, שבנוסף להכל השתחרר בשבוע שעבר משירות מילואים קרבי אחרי 3 חודשים שבהם נלחמת. אז קודם כל, תודה לך. בשם כולנו. איפה שירתת? ביהודה ושומרון. שזו זירה בוערת שלא מקבלת מספיק תהודה. נכון. איפה היית? באיזו עיר? כמה ערים. כמה ערים. לא נחפור לך יותר מדי. איך מה אתה? שלומך בימים? כן. אני בסדר גמור, ברוך השם. שמח להשתחרר, שמח לחזור למציאות, מה שנקרא. כן, איך זה אבל לחזור? המציאות שלך היא גם עזרה. היא הייתה גם תוך כדי. באמת, אז בשמיני, נקרא לזה, באוקטובר, התחלתי לקבל טלפונים מחקלאים שאנחנו עובדים איתם כבר 10 שנים. העמותה הוקמה לפני 10 שנים. משדכת בין מתנדבים קבועים יותר, קבוצות אורגניות, לבין חקלאים שנעזרים בשירות הזה. ובעצם בשמיני, 9, ברחו מפה כל התאילנדים, חזרו לארץ מוצאם. כן. וגם חקלאים שלא היו רגילים בשגרה, בשוטף, לקבל את הסיוע הזה, או לרצות בכלל שמתנדבים יסתובבו להם בשטח, פנו וקראו הצילו, מה שנקרא. משקים ענקיים ומוצלחים מאוד קרסו, לא דווקא חקלאים שנמצאים על התפר הכלכלי, אלא גם משקים מוצלחים מאוד פשוט קרסו. ואיך התמודדתם עם זה? כי זו מצוקה של הרבה מאוד חקלאים בבת אחת. נכון, אז באמת גם הייתה לנו עוד מצוקה שכל עובדי העמותה, הגברים, גויסו למילואים ב7 באוקטובר, כולם, לא נשאר עובד אחד. אז באמת גייסנו פרויקטור לדבר הזה, וכמעט 35 עובדים חדשים לגמרי, ממדריכי שטח, רכזי שטח, ופשוט טלפנים וטלפניות שענו לפניות גם של חקלאים וגם של מתנדבים. וזה הדבר המדהים, שגם מהשביעי התחלנו לקבל פניות בהיקפים לא נורמליים. אם עד היום זה היה מכינה, מוסד כזה או אחר שפונה ליום התנדבות, ליומיים התנדבות, לשבוע התנדבות או יום בשבוע, פשוט קיבלנו פניות מיחידים, מקבוצות, ממשפחות. בהמשך, בגל השני, אחרי חודש וקצת, התחלנו לקבל פניות מרחבי העולם. ברזיל, ארצות הברית, קנדה, איך זה קרה? איך הגיעו אליכם מרחבי העולם? אז מהעולם, האמת לא תכננו את זה או משהו כזה, אבל פשוט יש לנו אחד בעמותה שהוא יותר כזה מתעסק עם חול. פשוט כתב את הטלפון באיזה קבוצת וואטסאפ, הגיעו מתנדבים ראשונים. אנשים הגיעו במיוחד מחול לארץ בזמן מלחמה כדי להתנדב בחקלאות? זה לא צריך להפתיע, זה ידוע בהמוניהם. לא מעט בכלל, המון בכמויות, וגם יש מלא שתכננו טיול בזמן הזה. תכננו בחנוכה, קנו כבר כרטיסים מראש וכזה, ופשוט המירו את כל הטיול שלהם להתנדבות בחקלאות. לא, אני אגיד לך למה זה לא מובן מאליו, כי אנחנו במלחמה. זה לא שקרה משהו שאף אחד לא יודע עליו. אבל הגיעו גם להתגייס לצבא. בדיוק. אבל אנחנו מדברים פה על המוני אנשים. תחשבי על יהודים ציונים בארצות הברית או בברזיל שיושבים בבית שלהם ורואים את עם ישראל במלחמה, רואים חקלאים בקריסה, רואים חיילים על גבול עזה או בצפון או ביהודה ושומרון, והם פשוט מרגישים שהם רוצים להיות חלק מהדבר הזה, חלק בכל דרך, בכל דבר, ובאמת הגיעו בחודש וחצי האחרונים מסה מטורפת של מתנדבים מחול. אתם גם נותנים להם את המעטפת? זאת אומרת, לצורך העניין, קבוצה מגיעה מחול, אתם גם נותנים להם את המעטפת, לשעות, לזה, או שרק ההתנדבות עצמה? אז מה שעשינו, בגלל באמת לחוצניקים, בשונה מישראלים שמכירים ויודעים, אז בעצם בנינו להם גם מעטפת של, נגיד, סיור בבארי או בכפר עזה, או מפגש עם חיילים בערב, שגם הם אותו מפיקים, כן? הם עושים להם על האש, או לא יודע מה, משהו כזה. ובאמת בנינו להם את כל השבוע, שמשולב בו גם חקלאות, גם חשיפה לדברים שקרו במלחמה, גם לחיילים. זה באמת לחוצניקים. לישראלים היינו רגילים בעשור האחרון, באמת, כמו שאמרתי, לעבוד עם קבוצות אורגניות, קבועות, מקצועיות, ופה, ובאמת צריך כל ידיים עובדות. כאילו, גם בן אדם בלי שום ידע, בלי שום... ראינו אנשים קשישים ששלחנו אותם לבתי אריזה, וישבו ועשו אריזה של... או מיון של שומים. כאילו כל אחד יכל לעזור במשהו, בגלל שבאמת כל העבודות, כאילו לא היה מישהו שיטפל בהם. ממש ככה. מה התוצרת עכשיו? אז התחלנו בעונה מסוימת, ואנחנו בתוך עונה אחרת. קודם כל, גידולי שדה עכשיו זה גם העונה. היה מסיק מאוד מאוד חזק של זיתים. נובמבר. גדיד של תמרים.
יש עכשיו המון... עכשיו עדיין צריך מסה של מתנדבים? המון. פירות הדר זה עכשיו הזמן שלהם, תפוזים, אשכוליות, קלמנטינות. שבוע שעבר הייתי במושב שוקדה עם 150 מתנדבים מלוס אנג'לס שהגיעו ופשוט ביומיים הורידו מטע שלם של תפוזים. פרדס, וואו, פרדס יפה. שלם של תפוזים. אורי שושן, כיף שבאת אלינו. תודה רבה מנכ"ל לכם. חיבורים לחקלאות, חפשו חיבורים לחקלאות ותתחברו לחקלאות. ותתנדבו. יעשה לכם טוב. תודה.